מה קורה באנשים מכאן אלהי היום וגם להוריי ועוד פרק של בפקודה אחת. אז היום אנחנו נעשה פקודה של פקודה ריאליסטית, זאת אומרת מיינקראפט בחיים של בני אדם. אוקיי, הכנתי כבר את הקומנט בלוקס. תלחץ. הנה. קיצר. נלחץ. לא מגדל אייפל כמו שאני אוהב, אבל עדיין בסדר. אם אתם רואים ריאליסטיק מצ'ימס, משהו כמו סין. אוקיי, אז ניקח את ה-get items, ואם אתם רואים זה הביא לי options, שזה בעצם הדברים. אוקיי, דבר ראשון זה ה-trample path. נלחץ on, זאת אומרת שיהיה לנו את הדבר הזה. אם אתם יודעים שאנחנו בתור בני אדם, נכון שאנחנו הולכים על בוטס, יש לנו סימנים. אז אם תראו, איפה שאני הולך, יש את הסימונים שלי. כן, נכון. סתם. לחזור אחורה. בקיצור, פקודה ריאליסטית של בני האדם. אוקיי, אז נעבור לדבר הבא. אז הדבר הבא הוא slower in each breath. אז זאת אומרת שאני אחזור אליכם עם החומרים. אוקיי, חזרנו אליכם, וכל מה שצריך לפקודה הזאת זה בון מר. ואם אתם רואים כבר אין לי את הסימנים כי ביטלתי את זה אם אתם רואים באוף. אוקיי, אז נגיד נשים פה את כל נשים פה את הזרעים של השתי קומות, יותר נכון. וכולם יודעים וזה ברור לכולם ברנשים, שכל מי שהולך על העשבים הגבוהים, הולך איתי. אז כמו בחיי בני אדם, החיים הטובים, אנחנו הולכים איתי. הולכים איתי בין הדברים האלה. קיצר נדיר רצח. אז בשביל שלא יראו אותך אתה פשוט מצמיח בלי שאף אחד ישים לב. אוקיי, ונעבור לדבר הבא. אז הדבר הבא הוא כולם יודעים שאם אנחנו הולכים בשלג או בקרח אנחנו הולכים באיטיות. זה מה שבני אדם עושים, לא? אז נלחץ פה the slower in cold areas, משהו כזה, on. ונלך על שלג, יהיה לי slowing to, meaning fight you to, אני עשיתי. תראו, אני הולך ממש באיטיות. כל ברנש יודע שאם אנחנו הולכים על שלג, הבני אדם הולכים מאוד, אוי, זה יתקבל. אוקיי, ולדבר הבא. אז הדבר הבא הוא, כפי שאנחנו יודעים בני האדם, שאנחנו הולכים על קרח דק, אנחנו פשוט נופלים. אז מה שעושים, לוקחים קרח, שמים, אני אכין לי פה מדרגות. ותרשמו לנו בתגובות אם אתם רוצים שנעשה את זה הסתירות המגניבות. כן. אנחנו קוראים לזה בינבוזן צ'אלנג'. קיץ. ומי שלא יודע, נכון שאנחנו הולכים על מים, זה פשוט אופסי. תקלה. אוקיי, חזרנו, תיקנו תקלה. עשיתי את זה בסבבה שזה יראה כמו מציאותי יותר בני אדם. הרי כל ברנש יודע שאם אנחנו הולכים על מים, על קרח דק, נופלים למים.
הרי כל הברנשים יודעים. מה יש לנו באנשים? קיצר, כל מקום שנדרוך בו עם קרח, פשוט ניפול. הופה, הופה. ונעבור לדבר הבא. הבא והאחרון. אז באנשים הדבר הבא הוא כל הרי אוף, הייתי קרוב. הרי כל ברנש יודע שבני הרי כל ברנש יודע שבני אדם נפצעים ביורד להם דם מסכנים. אני מרחם עליהם. אז נחזור לכם עם החומרים. אוקיי, אז הדבר האחרון הוא, אנחנו אמרנו שאנחנו יודעים שכל מי כל הבני אדם נפגעים, מדממים, אז בקיצור נלך לגיים מוד סורווייבל. וניכנס לזה. זה באמת? נכון, לא הפעלתי את זה. אוקיי, אם אתם רואים, יוצא לי משהו מהגוף. האדום הזה. זה אומר שאני מדמם. כואב לי, תצילו אותי. הנה זה. איה, איה. איי. תעזרי לי, אמא. לקחת. אוקיי, זה היה סוף הפרק. תודה שצפיתם. לייק, סאבסקרייב פה בצד שמאל, פה בצד ימין לאתגר הלא לצחוק, פה באמצע, וואי שכחתי, שמע ישראל, כן, לא רגע שכחתי, תנו פה באמצע לאתגר, לבפקודה אחת סיטי. תודה שצפיתם, לייק סאב, פולי ווילי ונאורי בעוד פרק בפקודה אחת, ויאללה ביי. Do